control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. בילינו ביחד וצחקנו ביחד וממש היינו ביחד המון. חברות ללא פשרות. זוגיות טובה, מושלמת. כל המערכת היחסים שלנו הייתה כמו שתי חברות, והיא החברה הכי טובה שלי. And may God's love be with you. אמא לא היה רגע דל. הייתה חופשיות, תמיד תחושת חופש איתו. ידעתי שאיתו תמיד אני אגלה את האקסטרים ואני אצחק ערב שלם. This is ground control to Major Tom. You really made the grade. הוא נהיה חבר של כל החברים שלי. פתאום בא אח כזה מופרע שתמיד יש לו כל מיני שטויות וכל מיני... ההפך מאיתנו. הוא גם תמיד אמר את האמת. It's time to leave the capsule if you dare. היה נכנס לחדר, מה מצב, מה עושים? כאילו היה בן בית אצלנו בדירות הספורות, לא רק שלי. אז זה גם המשיך. הוא היה יוצא איתם לבד, אני בכלל לא הייתי. And I'm floating in the most peculiar way. אני לא מבינה את זה. מצד אחד הוא הכי גבר שיכול להיות. מצד שני הוא הכי חברה טובה שיכול להיות. אלוני בעיקרון כל הזמן היה. כאילו, כל הזמן היה וכל הזמן לא היה. זאת אומרת, אין מצב שהוא לא היה בסביבה. הייתה בינינו מין טלפתיה כזאת, שכל פעם שהייתי חושבת עליו או כועסת עליו או לא יודעת מה, הוא היה מתקשר, הוא היה צץ לי פתאום. אני מאוד מתגעגע אליו. אני כאילו לוקח אותו איתי לכל החיים. הוא היה כוכב, הוא היה מסמר האירוע. זאת שירי. הלו. הלו. כן. מה העניינים? מה המצב?